בוקר טוב לכולם. מה קורה? בוקר טוב לכולם, אנחנו שמחים שוב לפגוש את הרב יהודה בן ישי בשיעור, ואנחנו ממשיכים בסדרה שלנו נצח ישראל של המהר"ל מפראג. לימוד מבורך לכולם. שלום, שבוע טוב לכולם, תודה רבה ליוהן. אנחנו היום בפרק שני. פרק שני בספר נצח ישראל, שעוסק בישראל, סגולת ישראל וגאולת ישראל. המהר"ל בפרק השני מתחיל בשאלה, שאלה מאוד גדולה, שאלה מאוד חשובה. אני אקרא את תחילת הפרק. סיבת הגלות מבואר בעצמו בכתוב שהוא החטא שגרם על זה. אך סיבת הסיבה נעלם ממנו. אומר המהר"ל, למה עם ישראל יצא לגלות? זה פשוט. זה כתוב בתורה, זה כתוב בנביאים, שכשבני ישראל חטאו, הם התחייבו בגלות. זה כתוב בקריאת שמע, ישמרו לכם, פן יפתה לבבכם, וסרתם ועבדתם אלוהים אחרים, והשתחוויתם להם, וחרף השם, אף השם בכם, ועצר את השמיים ולא ימטר, והאדמה לא תיתן את יבולה, ועבדתם מהרה מעל הארץ הטובה. כלומר, הנה בקריאת שמע, פרשה שנייה, ועוד הרבה מקומות בתורה, בפרשת בחוקותיי, וגם בפרשת תתבוא, מצאנו הרבה הרבה תזכורות לדבר הזה שהחטא גורם לגלות. אומר המהר"ל, זה פשוט. מה לא פשוט? מה שלא פשוט זה סיבת הסיבה. וכאן המהר"ל מחדש לנו חידוש גדול. כשאנחנו מנסים להבין דבר, צריכים לא רק להבין את הסיבה, אלא סיבת הסיבה. מה ההבדל בין הסיבה וסיבת הסיבה? הסיבה זה הדבר הגלוי, הדבר המפורסם, הדבר שאפשר להבין אותו בקלות. זה דבר קל להבין, שאם יש חטא, יש עונש. אם יש חטא קולקטיבי של העם, יש עונש קולקטיבי של גלות. אבל מה שלא מבינים כל כך, אומר המהר"ל, זה איך זה קרה שעם ישראל כל כך חטא והתחייב בגלות. איך זה קרה? אנחנו מדברים על זה, אנחנו מספרים על זה, אנחנו קוראים על זה בתנ"ך, שבני ישראל חטאו, וזה חייב אותם גלות. אומר המהר"ל, אבל אני רוצה להבין דבר יותר עמוק. מה הדבר היותר עמוק שאני רוצה להבין? זה למה החטא היה כל כך מצוי בעם ישראל. שהרי אם אנחנו נעשה את החשבון, היינו יותר בגלות מאשר בארץ. אחרי שיצאנו ממצרים, עברנו את המדבר 40 שנה, נכנסנו לארץ. בדיוק כמו שהקדוש ברוך הוא הבטיח לאבותינו הקדושים, וזרעך אתן את הארץ הזאת. נשארנו בארץ 850 שנה. 850 שנה מאז כניסה לארץ, עם בית המקדש הראשון, אחרי שבית המקדש הראשון עמד 410 שנים, חורבן.
גלות בבל. טוב, חזרנו לארץ, והיינו פה עוד 420 שנה, בית המקדש השני, ושוב גלינו מארצנו, שוב חטאו. זאת אומרת, אם אני עושה את החשבון, היינו בארץ 850 שנה, ועוד 420 שנה, זאת אומרת שהיינו בארץ 1,270 שנה, סך הכל, בין בית ראשון לבין בית שני, 850 ו-420, 1,270. אבל בגלות היינו יותר מזה, 2,000 שנה. אם אני כולל את הגלות בבל ואת הגלות האחרונה, שכבר התחילה לפני כל כך הרבה שנים, אז אומר המהר"ל, אני רוצה להבין את סיבת הסיבה. מה הכוונה סיבת הסיבה? מה הסיבה הגורמת שעם ישראל כל כך נכשל, כל כך נפל, במיוחד העם הזה, אומר המהר"ל, שהוא מזרעו של אברהם, יצחק, יעקב, שרה, רבקה, רחל ולאה, מאבותינו ואמותינו הקדושים. איך יכול להיות שזרם כל כך מתבלבל? הרי הם הביאו לעולם את האמונה, נכון? אז אומר המהר"ל דבר פשוט, דבר מעניין, כי לא יצא חמור מסוס וסוס מחמור, ואדם מבהמה ובהמה מאדם, וכל הצמחים כולם, מזרע חיטים לא יצא שעורה. זאת אומרת, מה מסביר המהר"ל? יש חוק בעולם שהדבר, התולדה, היא דומה לאב. אז אנחנו זכינו לאבות, אמאות, כל כך קדושים, כל כך מאמינים, כל כך נאמנים לשם. ופתאום מסתבר שהבנים, בני הבנים, התולדות שלהם לא ממשיכים את דרכם. הרי אברהם אבינו נלחם בעבודה זרה. על זה השליחו אותו לכבשן האש. יצחק אבינו עלה למזבח. יעקב אבינו, הבנים שלו אמרו לו, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד, אנחנו לא מאמינים באף אחד אחר. אנחנו מאמינים רק באשם אחד ושמו אחד. ומזה פתאום יצאו במשך הדורות, אומר המהר"ל, כל כך הרבה דורות שנכשלו, קלקלו, כמו שמספרים לנו על תקופת בית ראשון, שנכשלו בעבירות מאוד מאוד חמורות, של יהרג ואל יעבור, של עבודה זרה, גילוי עריות, שפיכות דמים, בפרשה שהייתה השבת, פרשת אחרימות קדושים, אנחנו רואים כמה אזהרות התורה נתנה לנו, כמעשה ארץ מצרים לא תעשו, וכמעשה ארץ כנען לא תעשו. אז איך יכול להיות? לא רק שאנחנו הצאצאים של אבותינו הקדושים, אבל אפילו יותר מזה, אנחנו גם קיבלנו תורה, היינו בהר סיני. הקדוש ברוך הוא נגלה לנו בהר סיני, דיבר איתנו באופן ישיר ומכוון. זה פלא גדול. אף עם לא זכה לדבר הזה, מה שעם ישראל זכה. אז גם מצד האבות וגם מצד הבנים שהיו בהר סיני וקיבלו תורה ולמדו במשך 40 שנה במדבר, ומי היה הרב? משה רבנו בכבודו ובעצמו, הוא היה הרב של כל ישראל.
כלומר, גם שמענו את הקדוש ברוך הוא בהר סיני, וגם אחר כך משה קיבל תורה מסיני, ומסרה ליהושע, יהושע לזקנים, זקנים לנביאים, נביאים לאנשי כנסת הגדולה, היו לנו חכמים בכל הדורות, וזכינו גם לנביאים שהוכיחו את העם במשך כל כך הרבה שנים, 1,000 שנים של נבואה. עם ישראל זכה ל1,000 שנים של נבואה. איך, שואל המהר"ל, קרה הדבר הזה? שעם ישראל התמיד בחטא, ולא היה דומה לאבותיו. זאת שאלת המהר"ל. כדי לחדד עוד את השאלה, הוא מביא את ההתחלה של דברי הנביא ישעיה בפרק א'. הפסוקים האלה שהמהר"ל מזכיר כאן הם בעצם מן ההפטרה, הם הפסוקים מן ההפטרה שנקראת שבת חזון. ההפטרה הזאת אנחנו קוראים אותה לפני, בשבת שלפני תשע באב. אנחנו קוראים אותה בשבת שלפני תשע באב. ושם הנביא מוכיח את ישראל. ומה הוא אומר? ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. זאת אומרת, בטבע, אומר הקדוש ברוך הוא, תראו, השור יודע מי האדון שלו. ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו. והחמור, הוא מכיר את הבעלים שלו שנותנים לו לאכול. זה פילי פלאים, אומר המהר"ל. מה מתכוון הנביא לומר לעם ישראל על ידי הפסוק הזה, ידע שור קונהו וחמור אבוס בעליו? הוא מתכוון להגיד, תראו, אפילו בעלי חיים, שהם במדרגה מאוד פשוטה, הם קשורים למי שעושה איתם טובה. ואז בא הנביא ואומר, ואתם עם ישראל, מה קרה איתכם? מה? ידע שור קונהו, וחמור אבוס בעליו. נכון? ככה מתחיל הנביא את דבריו. ומה אחר כך הוא מוסיף מיד? אחרי שהוא הזכיר את זה, ישראל לא ידע, עמי לא התבונן. כלומר, כאילו הנביא בא ואומר לעם ישראל, תראו, חברים, המצב הוא לא טוב. מה שנמצא בטבע, פשוט שהבעלי חיים הם מכירים את הטובה שהבעלים שלהם עושים להם, ואני הקדוש ברוך הוא עשיתי לעם ישראל כל כך הרבה טובות, ובכל זאת ישראל לא ידע. עמי לא התבונן. מה? איך יכול להיות? ככה שואל המהר"ל. זה נראה דבר מאוד לא טבעי. זה דבר, נראה דבר מאוד לא נורמלי המצב הזה. ככה המהר"ל בתחילת פרק שני שואל שאלה. אז יוצא שמה המהר"ל בעצם רוצה לחקור? רוצה לחקור דבר מאוד מאוד מעניין. אנחנו מבינים שאם עם ישראל קיבל עונש גלות, שזה עונש, צריך להבין, עונש הגלות הוא עונש מאוד חמור. למה? למה עונש הגלות הוא עונש כל כך חמור? כי עונש הגלות זה אומר שעם ישראל לא יוכל להמשיך לחיות כעם. כמו שהמן הרשע אמר, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים. הוא לא יוכל להמשיך לתפקד כעם. זה עונש חמור מאוד לעם, שהוא לא יכול להמשיך לתפקד כעם. בסדר, יהיו יהודים בעולם. תגיד, אז היהודים ימשיכו להיות יהודים.
מה זה יהודים ימשיכו להיות יהודים? היהודים האלה בעולם הם בקושי יצליחו להישאר יהודים. בקושי, כי ירדפו אותם, ישעבדו אותם, יתעללו בהם, יאשימו אותם בכל הצרות שיש בעולם עד היום. עד היום מאשימים את ישראל, את היהודים בעולם, בכל הצרות שיש. כולל מה שקורה עכשיו, גם אז העולם ימצא דרך, כמו שאנחנו שומעים בכל מיני מקומות, שמאשימים את היהודים שהם אשמים, לא מישהו אחר. אז זה לא להפסיק לחיות כעם, זו, זה בעצם עונש חמור מאוד. זו תוצאה נוראה, שלא לדבר גם על סכנת ההתבוללות, כי באותו רגע שהיהודים יתפזרו בעולם, הם יבואו במגע עם עמים אחרים. טבעי, פשוט, שהם יעמדו בסכנה של זהות, ויכולים להגיע להתבוללות. מה קרה? למה עם ישראל חטא עד כדי מצב שבו הוא התחייב בגלות הנוראה הזו? זה אומר המהר"ל, אנחנו רוצים להבין את סיבת הסיבה. זה החידוש. החידוש שלו זה להבין את סיבת הסיבה. כלומר, מה הסיבה שהופכת את עם ישראל להיות כל כך מתרחק מן האמת? שהופך את עם ישראל להיות כל כך מתקלקל. ופעם אחר פעם, לא תגיד חד פעמי, כמה הקדוש ברוך הוא שלח נביאים כדי להוכיח את עם ישראל ולהביא אותם לתשובה, להביא אותם להתעורר, להביא אותם לתקן את דרכם. כמה פעמים. הקדוש ברוך הוא לא ויתר. מעניין. מה סיבת הסיבה? זו השאלה שהמהר"ל רוצה לשאול. והמהר"ל מגלה לנו סוד מאוד גדול. הסוד המאוד הגדול הזה, זה העניין של הפרק הזה. העניין של הפרק הזה הוא לגלות לנו את הסוד שעושה שעם ישראל כל כך יוצא מן הסדר שלו. ולהבין את הדברים האלה שהמהר"ל הולך להסביר לנו, זה להבין את ההיסטוריה של עם ישראל כולו. ואת זה אנחנו רוצים עכשיו להסביר. מסביר לנו המהר"ל בספר הזה, שעם ישראל בעמים הוא אינו עם רגיל. הוא אינו עם שמעמדו הוא לא מעמד טבעי. אנחנו בעצם עם שיוצא מן הסדר הטבעי של המציאות. אנחנו עם חריג. מה שהזכרתי קודם, שאנחנו הבנים של אבותינו הקדושים, בנים והבנות של אבותינו הקדושים, ועוד שקיבלנו תורה, זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא נתן לנו כלי שעושה בינינו לבינו חיבור ישיר. יש בינינו לבין הקדוש ברוך הוא חיבור ישיר. התורה זה חיבור ישיר.
כי נר מצווה ותורה אור. אנחנו במגע עם האור, האור האלוקי. עם ישראל הוא מקבל את האור האלוקי בצינור ישיר. ההוכחה הגדולה לדבר הזה, שיש לנו קשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא, זה דווקא הנבואה. זה לא סתם קורה, שהקדוש ברוך הוא באמת, הוא מנבא אותנו ומרבה לנו בנביאים. נביאים ונביאות. זאת אומרת, יש לו קשר איתנו, הוא מדבר איתנו. יופי. אז אנחנו כרגע נמצאים בפסקה שנמצאת בדף י"ג בספר נצח ישראל. אני נותן הקדמה ולא קראתי בטקסט, כדי להבין מה שאמר הולך, או המהר"ל הולך להגיד. כי הוא שאל את השאלה, כמו שראינו בתחילת הפרק, עכשיו הוא יסביר לנו דבר עמוק מאוד, מאוד. כדי להסביר לנו מה קרה לעם ישראל, הוא משתמש בדבר נוסף. חכמים אומרים, כל הגדול מחברו, יצרו גדול אמנו. זאת אומרת, שככל שאדם הוא יותר גדול, הוא יותר חשוב, יש יותר דברים שמסכנים את גדלותו. אדם קטן, מה שמסכן את מעמדו, זה דבר קטן. אדם גדול, מה שמסכן את גדלותו, זה דבר גדול. למה? כי הוא יוצא מהגדר הרגיל. יש גדר רגיל, ויש גדר שאינו רגיל. יוצא מגדר הרגיל. הטבע אוהב רגילות. רגילות. הוא אוהב את הרמה השווה. עניין הטבע זה להשוות, לעשות מציאות שווה לכולם. לטבע יש חוקים שכולם יהיו תחת אותם החוקים, וכולם יגלו את אותם מדרגה. למשל, בוא ניקח ים, הים, בסדר? כל מה שתשים בים, לאט לאט מטושטש. הכל הופך להיות חול. כשאתה מסתכל על החול, מה אתה מפחיד? כלום. אתה רואה גרגירי חול. גרגירי חול נראים בדיוק כולם אותו דבר. כולם שווים. כולם נראים שווים. גרגירי החול נראים כולם שווים. ופתאום, משהו יוצא דופן מופיע. אדם גדול, הוא לא משתווה לכולם. הוא לא נמצא בסטנדרט הרגיל. הוא יוצא מהסטנדרט הרגיל. בזה שהוא יוצא מהסטנדרט הרגיל, הטבע יעשה הכל כדי להחזיר אותו למדרגה השווה. למדרגה השווה. זאת אומרת, אל תהיה יוצא דופן. זאת אומרת, אל תצא מן הסטנדרט הרגיל. אל תצא מזה. אלא אתה חייב לחזור להיות כמו כולם. ולכן אמרו חכמים, כל הגדול מחברו יצרו, גדול ממנו. מה זה יצרו? יצרו זה הסדר הטבעי. הסדר הטבעי רוצה להחזיר אותו להיות כמו כולם. אל תהיה גדול מכולם. ולכן
אנשים גדולים בדרך כלל סובלים מכל מיני דברים שיעשו, שיחזרו להיות כמו כולם. לא, לא, זה לא, הם אנשים הגדולים הם לא חיים את החיים הרגילים. החיים שלהם הם לא חיים רגילים, הם חיים מאוד שונים. אומר המהר"ל, הדבר הזה הוא נכון גם לגבי עם ישראל. באותו רגע שהקדוש ברוך הוא הכריז על עם ישראל כגוי גדול. נכון? ככה הוא אמר לאברהם אבינו? בתחילת התורה מיד. מה הקדוש ברוך הוא מודיע לאברהם אבינו? ואשך לגוי גדול. בסוף התורה, מה הקדוש ברוך הוא אומר על עם ישראל? מה הוא אומר? הוא אומר שהוא עם גדול, גוי גדול. כל הזמן הדבר הזה חוזר על עצמו, שהגדרתו של עם ישראל הוא גוי גדול. זה הגדרה מאוד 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 קובעת. ההגדרה הזאת היא קובעת. בפרק י"ב, ספר בראשית, אמר השם לאברהם, ואשך לגוי גדול. בפרשת ויתחנן, כבר בסוף התורה, מה נאמר על עם ישראל? בואו אנחנו נקרא מה נאמר על עם ישראל. ושמרתם ועשיתם, פרק ד', פסוק ו', ושמרתם ועשיתם, כי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, אשר ישמעון את כל החוקים האלה, ואמרו רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה. אחר כך, פסוק ז', כי מי גוי גדול, אשר לא אלוהים קרובים אליו, השם אלוקנו בכל קורנו אליו. פסוק ח', ומי גוי גדול, אשר לו חוקים ומשפטים צדיקים, ככל התורה הזאת, אשר אנוכי נותן לפניכם היום. כלומר, מה אנחנו כל הזמן רואים? הקדוש ברוך הוא בסוף התורה, מאשר שמה שיצא מאברהם אבינו, הוא גוי גדול. ככה הקדוש ברוך הוא הודיע מראש לאברהם אבינו, שיהיה עם ישראל, שהוא יהיה גוי גדול, בסוף התורה, פרשת ויתחנן, פרק ד', בחומש דברים, מה הקדוש ברוך הוא מאשר? הוא מאשר ש... כן, מי אברהם אבינו יצא גוי גדול. ויותר מזה, בפסוקים האלה שקראתי עכשיו, נאמר שגם הגויים מכירים בזה. שגם הגויים שומעים את זה. שומעים את הדבר הזה. ושמרתם ועשיתם כי חוכמתכם ובינתכם לעיני העמים, אשר ישמעון את כל החוקים האלה. ישמעון שיש לנו תנ"ך, ישמעון שיש לנו תורה שבכתב ותורה שבעל פה. ומה יגידו? ואמרו רק עם חכם ונבון הגוי הגדול הזה. זאת אומרת, גם בעולם כולו זה מפורסם. תוצאה של הדבר הזה, התוצאה של ההגדרה הזאת, כמו אומר המהר"ל, כמו בדיוק מה שנאמר לגבי האדם. כמו שכל הגדול מחברו יצחו גדול ממנו, כלומר יפעלו נגדו כוחות כדי להקטין אותו, לעל עם ישראל יפעלו נגד עם ישראל, יפעלו כוחות כדי להקטין אותו, כדי לא להשאיר אותו חריג בגדלותו. העולם כולו, נבין, בתקופת בית ראשון, תנסו להבין באיזה עולם היינו,
מה היה סביבנו? איזה עולם היינו? מה היו עמים סביבנו? עובדי עבודה זרה, עובדי אלילים, ועשו את הדברים הכי נוראים, בטח עמי כנען, נכון? ופתאום בתוך זה, מה יש לך? עם. שמה עניינו? העם הזה, תורה, מצוות. מה? בית המקדש. נביאים, חכמים. זה לא יאומן. תבינו, מה היה הרקע? הרקע ההיסטורי. אנחנו מדברים על לפני 3,000 שנה. 2,500 שנה. מה היה העולם אז? ועם ישראל כולו עסוק במה? בהתגלות השם, בניסים ונפלאות שעליהם מסופר בתנך, בניסים ונפלאות, בהתגלות אלוקית, בנבואה, דרך נביאיו, והמון המון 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 אנשים מתנבאים, וכולם באים לראות את מלכות דוד ושלמה, לא מאמינים, לא מבינים איך יכול להיות דבר כזה, כמו גוי גדול כזה. אז אומר לנו המהר"ל, צריך לדעת שבאותו רגע שמופיע עם כזה בעולם, גוי כזה בעולם, המון כוחות יתגייסו נגדו, יפעלו נגדו כדי להקצין אותו. כי הטבע רוצה השוויה. הוא רוצה להשוות את כולם. לא, עם ישראל נראה כאילו שייך לעולם, והוא בעצם לא שייך לסטנדרט הרגיל של העולם. תמיד שמענו שהעמים האשימו שאנחנו שונים. שונים בכל דבר. שונים במאכלים, שונים במלבושים. בואו ננסה להבין מה זה הופעת היהודים בעולם. כולם אוכלים, כל מה שאוכלים, פתאום אומרים ליהודי, תאכל את זה, אומר לו, בשום פנים ואופן, אני לא מוכן לאכול את זה. למה? כי זה נגד חוקי התורה. בוא תעבוד. לא, היום אני לא יכול לעבוד. למה? זה שבת. למה זה, מה זה אומר? זה אומר שככה הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, לפי סדר של זמנים, של 6 ימים ויום אחד, ויברך ויקדש. מבינים שפה קורה משהו. אומרים ליהודים, בואו, תתלבשו ככה, לא, אנחנו חייבים ללכת עם כיפה על הראש. יש לנו סדר של צניעות, של בגדים מיוחדים, שמתאימים לפי המדרגה של עם ישראל. זה חריג. זה לא סטנדרט טבעי, זה סטנדרט שהוא לא טבעי. כל ההתנהגות הזאת, שלא לדבר על כל יתר הסדרים, של קדושה וטהרה והולכים וניתרים מכל טומאה ונזרים מכל חטא עוון ופשע, יהיו המון כוחות בעולם שירצו לפגוע במעמד הזה של גוי גדול, שלא יהיה עם שונה. בוא, אם כולנו נהיה דומים ושווים, אנחנו עם זה מסתדרים. אבל אם פתאום בתוכנו גרים מלאכים, אנשים כאלה מיוחדים, שלא מוכנים לעשות שום מלאכה בשבת, קל וחומר לא ביום הכיפורים, ולא לאכול מאכלות אסורים, וקל וחומר להשבית את כל החיים ביום הכיפורים. העולם יש לו כוחות שיפעלו להשוות חזרה את המדרגות האלה. ולכן, עם ישראל יצטרך במשך ההיסטוריה הארוכה שלו,
במשך כל הדורות, להתמודד עם כוחות שפועלים נגדו, כדי להחזיר אותו למדרגה הטבעית הבסיסית. ושלא יהיה עם שיהיה שונה בהופעתו. ההתנגדות לעם ישראל היא פועלת בהרבה שיטות, אבל כל השיטות האלה יחד אותה מגמה. זה להחזיר את עם ישראל למדרגתו הטבעית. והרי העולם רואה שעם ישראל לא מתקיים באופן טבעי. הוא רואה שקיום עם ישראל במשך הדורות הוא מדרגה של נצח. הוא מדרגה שהיא לא טבעית, היא לא עונה לחוקים הרגילים. לפי החוקים הרגילים, עמים קמים, עמים נופלים. אבל כשקמים, קמים למעלה למעלה, כשנופלים, נופלים הכי למטה ונעלמים. עם ישראל קם, נופל וקם. בדיוק כמו המחזור של הירח, של הלבנה. שהלבנה בתחילת החודש קטנה קטנה, היא הולכת ומתמלה, עד שבאמצע החודש היא הופכת להיות ירח מלא, אור גדול, ואחר כך יורד. אז בטח תיעלם. לא, אחרי תקופה קצרה, חוזרת הלבנה ומאירה מחדש. והעולם מסתכל על עם ישראל, הוא לומד את תולדותיו. גדולי הסופרים בעולם, גדולי הוגי הדעות, בעלי המחשבה, הם הבינו, הם שמו לב לפלא הזה, של רשימה ארוכה של אנשים גדולים, בעלי מחשבה אצל אומות העולם, אצל הגויים, ששמו לב לדבר הזה, שעם ישראל הוא פלא בהיסטוריה האנושית. אז זה לא מפתיע, אומר המהר"ל, שכנגד זה יהיו כוחות שיקומו ולא יהיו מוכנים בשום פנים ואופן להשלים עם ההופעה הזאת של גוי גדול. שלא פועל נגד העולם ונגד האדם. ההפך, שהוא פועל לטובת העולם ולטובת האדם, אבל הוא פועל בצורה לא קונבנציונלית, לא רגילה, מציאות שונה. עם ישראל שכל כולו מלא מוסר, שמביא לעולם את עשרת הדיברות, שלא מוכן להשאיר את העולם במצבו הגולמי. עם ישראל לא מוכן להשלים עם עולם שהוא עולם רק של חומר. הוא דורש שגם תהיה נשמה. והעולם מסתכל על זה, רואה את זה. ומתנגד לאפשרות הזאת. ולכן בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו. מה קרה? כשחכמים אמרו את זה, ואנחנו קראנו את זה עכשיו בהגדה של פסח, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו, למה? סתם. מה, אנחנו כאלה כל כך לא טובים, שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו. ואם הקדוש ברוך הוא לא היה מצילנו מידם, לא היינו שורדים ולא נשארים. פלא גדול הדבר הזה, נכון? למה בכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו? אז קודם כל דבר ראשון, כתוב, יש חוק. זה חוק. זה דבר נוסף שזה אומר, שאנחנו, עם ישראל, מתקיימים מדור לדור, שהרי בכל דור ודור. וכמה
דוגמאות לדבר הזה יש לנו. אין סוף דוגמאות לדבר הזה יש לנו. מה לא עברנו? אז, אבל למה? כי המהר"ל מסביר שהעולם שייך למדרגה הטבעית. חוקי טבע. זה נותן לבן אדם הרגשה של שליטה. אני בעולם הטבע, מכיר את עולם הטבע, חי לפי חוקי הטבע, יודע להשתמש בחוקי הטבע, ואני קובע. מתוך שאני לומד את עולם הטבע, ואני יודע להשתמש בחוקים של הטבע, אני אקבע את הסדר בעולם. זה התפיסה שהאדם פיתח מזמן. הוא פיתח את התפיסה הזאת שאנחנו בעולם הטבע, עולם הטבע הוא שלנו. אנחנו חיים בתוכו. אנחנו מכירים את החוקים שלו. אנחנו יודעים להשתמש בחוקים האלה לטובתנו. אנחנו שייכים לעולם של טבע. בא עם בעולם ואומר, הטבע זה רמה אחת, אבל יש רמה נוספת, והרמה הנוספת היא חוקים שבאים מעולם שהוא למעלה מעולם הטבע. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. הוא לא ברא רק את הארץ, הוא גם ברא את השמיים. הוא לא רק ברא את הטבע, הוא ברא גם חוקים שהם למעלה מן הטבע. סדרים אחרים שפועלים שונה. והסדרים האלה נתגלו כשיצאנו מהר סיני. כשעברנו את הים, כשהיינו 40 שנה במדבר, כשנכנסנו לארץ וניצחנו עמים אדירים. הודו לשם כי טוב, כי לעולם חסדו, סיחון מלך האמורי ועוג מלך הבשן. איך יכול להיות שניצחנו עמים כאלה, ענקים כאלה? כי יש לנו כוחות שהם למעלה מסדר הטבע. איך נעשו לנו ניסים ונפלאות? איך אנחנו כעם, אנחנו ידענו להתמודד ולפגוש ולנצח לא רק עמים, אלא תרבויות של בבל, מזופוטמיה, פרס ומדי, יוון, רומא, אדירי העשייה, אדירי התרבות, אדירי המלחמה. איך ידענו? איך הצלחנו? איך כל זה התגברנו? איך עברנו עכשיו 2000 שנה של גלות, ואנחנו כאן, פה, עם העם שלנו, עם הכוחות שלנו? העולם מסתכל על זה, והוא מבין ומרגיש שיש פה דבר שאינו טבעי. אומר המהר"ל, יש כוחות שהתנגדו לזה. כמו שבדיוק יהיו כוחות שהתנגנו לאדם שירצה להיות לא רק אדם, אלא אדם שלם. יהיו כוחות שהתנגדו לזה. אל תאמין בעצמך עד יום מותך. למה? אם כבר קניתי מדרגה, אני יכול להיות רגוע. לא נכון. יהיו דברים שיתנגדו למדרגה שלך עד יום מותך. ולפעמים אנחנו רואים אנשים, אפילו גדולים, חכמים, שנפלו, שנכשלו. כמו שהגמרא אומרת, יוחנן כהן גדול, שבסוף נהיה לצדוקי. איך יכול להיות? כי יש כוחות שמתנגדים, שלא מסכימים שיופיעו פה בעולם
בני אדם שהם כמו מלאכים. היו כוחות שהתנגדו לאברהם אבינו, ליצחק אבינו, ליעקב אבינו. היו כוחות שהתנגדו למשה רבינו, היו כוחות שהתנגדו לדוד המלך. כל הזמן להכשיל אותו. והדרך להכשיל את העם הזה, זה להביא אותו לחטוא. איפה אנחנו רואים את העיקרון הזה, כבר בתקופת אבותינו? שמעתם על יוסף הצדיק? כן. יש יותר צדיק ממנו? יוסף הצדיק, שם השם שגור בפיו. שם השם שגור בפיו. וכולם מרגישים שהקדוש ברוך הוא איתו, יודעים את זה, מבינים את זה, שהקדוש ברוך הוא איתו, נכון? מגיע למצרים, לא יכול להיות שבתוכנו צדיק אחד כזה. בחור צעיר, צדיק. הוא נאמן לאדון שלו. הוא לא מרמה אותו. הוא עובד בשבילו במסירות נפש עצומה. פתאום כוח מתנגד ליוסף. איך מתנגד לו? ברור, מקנים בו, נכון. אבל יש לו כוח מתנגד. במה יוסף הוא צדיק? הוא צדיק כי הוא טהור, כי הוא קדוש. מה המבחן שלו? אשת פוטיפר, שבמה היא רוצה להכשיל אותו? במה היא רוצה להפיל אותו? היא רוצה להפיל אותו במדרגה שלו. המדרגה שלו זה קדושה וטהרה. יוסף הצדיק, ככה אנחנו קוראים לו. הוא בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין. הוא אדם טהור באופן מיוחד. מה מנסים לעשות? להפיל אותו, במה? בקדושתו. ולכן הוא צריך להתגבר על יצרו. איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. ככה כתוב במשנה הראשונה, בפרק ד' במסכת אבות. מה, אנחנו לא יודעים מה זה גיבור? אנחנו יודעים מה זה גיבור. אבל אנחנו לומדים פה שיש גבורה מיוחדת שנדרשת ממי שחכם. איזה הוא חכם הלומד מכל אדם, נכון? אז מדובר בחכם. החכם צריך גם להיות גיבור. זה לא ארבעה אנשים שונים. איזה הוא גיבור, איזה הוא חכם, איזה הוא עשיר, איזה הוא מכובד. ארבעה אנשים מוזכרים במשנה. חכם שצריך להיות גיבור. הוא חכם, הוא גם צריך להיות גיבור. והוא צריך להיות עשיר. והוא צריך להיות מכובד. אז מה אומרים לחכם? תתכונן. אתה החכם תצטרך להיות גיבור. למה? אבל פתאום, חכם, לא צריך גבורה. ההפך, בעם ישראל החכם צריך להיות גיבור. הוא חייב להיות גיבור. איך? להתגבר על יצרו. מה זאת אומרת? הוא חכם. נכון. בגלל שהוא חכם, הוא צריך להיזהר להתגבר על יצרו. יותר מאדם פשוט. כי יש כוחות שמתנגדים לזה שהוא יהיה חכם. יש כוחות שמתנגדים לזה שהוא יהיה צדיק. יש כוחות שמתנגדים לזה שהוא יהיה טהור וקדוש. היוונים נכנסו להיכל. מה הם עשו? תימו את כל השמנים. מה אכפת ליוונים? למה הלכו לתמד כל השמנים?
למה הלכו להקריב בהמה טמאה על המזבח? למה חיללו את בית המקדש? כי זה מה שהרגיז אותם. מה הרגיז אותם? הרגיז אותם שיש בעולם עם כמו עם ישראל, שהוא עם קדוש וטהור. אז אמרו, לא, אתם לא תהיו שונים. ולכן הלכו לטמא את כל השמנים. זאת הייתה המטרה שלהם, זה היה העניין שלהם במיוחד. לקחו בנות ישראל טהורות וקדושות, נכון? ומה עשו? טימאו אותן. אתן תהיו כמו כולן, אנחנו מכירים את הטבע האנושי. אנחנו מומחים לדעת מה הוא האדם, מה נפש האדם, מה היצרים שלו. אנחנו מומחים, אנחנו היוונים מכירים טוב טוב, חקרנו את זה. אנחנו חכמים ופיקחים, אנחנו יודעים טוב טוב שמה האדם הוא. יש לו יצר הרע. אז אנחנו לא ניתן לכם להישאר טהורים. ואנחנו, מה אנחנו רואים? הם באו לטמא את מחנה ישראל. איך הם עשו? טימאו את כל השמנים, חיללו את בית המקדש, טימאו את בנות ישראל, לא הסכימו שיעשו ברית מילה. מה אכפת לך? מה אכפת לך? זה כואב לתינוק של ישראל, זה לא כואב לך? מה אכפת לך? למה רוצים לבטל ברית מילה? כי ברית מילה זה קדושה, כי ברית מילה זה אות ברית בין השם לבין עם ישראל. אנחנו לא מסכימים שתהיו שונים. אנחנו לא מסכימים שבכם תהיה קדושה וטהרה. ולכן רצו לבטל את זה, לבטל את הברית מילה, לבטל את מדרגת הקדושה והטהרה שיש בעם ישראל. אז לכן אומר לנו המהר"ל, נכון, עם ישראל חוטא. זה נכון. עם ישראל נכשל. זה נכון. אבל זה בא ממקום שרוצים להפיל אותו ממדרגתו. זה לא טבעי לעם ישראל. הדברים האלה שאנחנו שומעים עליהם, הם לא טבעיים לעם הזה. העם הזה הוא שייך למדרגה אחרת. אם העם הזה לא היה נחשף למה שיש בעולם לכוחות הטבע, הוא לא היה נכשל. הוא לא היה נופל בצורה כזאת. אבל זה לא פשוט. להחזיק מדרגה עליונה של גוי גדול, זה דורש מעם ישראל מאמץ כל הזמן. כל הזמן. יש פה כל הזמן מציאות שדורשת מאיתנו לעלות, להיות הולכים ומתעלים. לך לך אל הארץ אשר אראך. ובאותו רגע שאנחנו מבינים שיש לנו משימה, ויש לנו עמל גדול לעשות בשביל להצליח את אותה משימה. אנחנו צריכים להיות מוכנים שיהיו כוחות שיתנגדו לנו, לא יסכימו עם העלייה הזאת של עם ישראל כלפי מעלה. צריכים, האדם הפרטי, הוא צריך לדעת את זה על עצמו, ועם ישראל ככלל חייב לדעת את זה. ולכן הקדוש ברוך הוא מזהיר אותנו. הוא מזהיר אותנו, הוא אומר לנו, תדעו לכם, אתם תיכנסו לארץ, תיזהרו מהעמים שיהיו שם. מה? תיזהרו כי הם יודעים להילחם? לא, הקדוש ברוך הוא אומר לנו, אין לכם מה לדאוג. אני אתן לכם ניצחון עליהם. תיזהרו לא ללמוד מהם. כלומר, התורה היא מזהירה אותנו שאנחנו באים נגד אויבינו, ומה שמסוכן עבורנו
זה לא המלחמה, זה לא הקרבות, זה הניסיון להיות דומים להם, ללמוד ממעשיהם הרעים. והדבר הזה דורש מאיתנו גבורה עצומה. אנחנו עכשיו נמצאים בדיוק בימים האלה, בין פסח לשבוע. מה התורה אומרת לנו? מה היא מלמדת לנו? היא מלמדת אותנו שבימים האלה שבין פסח לשבועות, אנחנו חייבים להכשיר את עצמנו, להכין את עצמנו, להכין את עצמנו לקבל את האור העצום הזה שהתגלה דרך התורה. כי כשהקדוש ברוך הוא מדבר איתנו, מתגלה מיד אור עצום שנכנס לתוך הנשמה שלנו. אבל יהיו כוחות בעולם שיתנגדו לזה, שלא יסכימו עם זה, שילחמו נגד זה. ולכן אנחנו צריכים להיות גיבורים. כל יום ויום, כל יום ויום, להתקדם בתיקון שלנו, בכל דבר ודבר, להיות גיבורים. עם ישראל קיבל תורה מפי הגבורה, כדי לרמוז לו שכדי להיות מחובר אל השם, ולא לאבד את המדרגה הזאת, ולא להפסיד אותה, הוא צריך גבורה. ככה כתוב שעם ישראל קיבל את התורה, את עשרת הדיברות, שמע את עשרת הדיברות מפי הגבורה. למה אומרים מפי הגבורה? כי עם ישראל, באותו רגע שהקדוש ברוך הוא בחר בנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, עם ישראל חייב גבורה. לכן, נשים לב, באמת מה שכתוב בפרקי אבות, זהו גיבור הכובש את יצרו, ולא נפסיד בשום פנים ואופן את המדרגה שלנו לטובת האדם ולטובת העולם. בעזרת השם, נעשה ונצליח בשבוע טוב לכולם. תודה רבה. תודה רבה. שלום.